פרשת השבוע, פרשת וישלח, דיברנו אתמול על העניין הזה, מה שיעקב אבינו, יעקב אבינו פחד מעשיו, כמו שכתוב בפסוק, וירא יעקב מאוד ויצר לו. יעקב אבינו היה בפחד. והשאלה ששאלנו, מדוע יעקב אבינו היה צריך לפחד? הרי הקדוש ברוך הוא הבטיח לו שהקדוש ברוך הוא ייתן לו משהו זקוק, ושמרתיך בכל אשר תלך. אז מה שהבאנו מדברי הגמרא, שהגמרא אומרת שהוא פחד שמא יגרום החטא. חשש שאולי יש איזה חטא שעלול לקטרג עליו, ולכן אולי יצליח להינצל מעשיו. זה מה שהוא פחד. אם הוא פחד שמא יגרום החטא, למה הוא לא חזר בתשובה? שיגיד אשמנו, בגדנו, גזענו, שיגיד וידוי. יעקב אבינו. הוא פחד שמא יגרום החטא. אדם שיש לו חטא, יש לו עבירה, מה הוא עושה? מתוודה. מה? בסדר, אז אתה חושש ממשהו מסוים? הקדוש ברוך הוא הרי הבטיח לך שישמור עליך למרות כל הזכויות שלו. ומה, אתה בכל זאת אומר, אולי יש לי איזה חטא? אז בבקשה, תגיד וידוי. תחזור בתשובה, יום כיפור, מכפר. תחזור בתשובה. מה? אז זה מה שדיברנו אתמול, שהוא דאג לזה, שאף מכן יגרום אחר. כן, אבל וידוי, למה אי אפשר להגיד וידוי? שיגיד וידוי, וזה גם יעזור גם בשבילהם. גם אלה שאיתו, גם יעזור. אם הוא חושש שיש איזשהו חטא, איזשהו פגם שיכול לגרום, יכול לקלקל, אז שיגיד וידוי ויחזור בתשובה. לא יכול להגיד וידוי. טוב. אז העניין הוא כזה, העניין כל המושג הזה, שאדם שבוטח בקדוש ברוך הוא. כתוב הפסוק, הבוטח בהשם, חסד יסובבנו. חז"ל אומרים במדרש, הבוטח בהשם חסד יסובבנו, זה אפילו אדם רשע. אפילו אדם רשע, אם הוא בוטח בקדוש ברוך הוא, עצם הביטחון בקדוש ברוך הוא, הביטחון מתגמל אותו. בטחת בקדוש ברוך הוא, זה לבד גורם שהקדוש ברוך הוא ישלם לך שכר. למה? אומר המדרש משל למה הדבר דומה? למלך שעשה סגר. עוצר, אין יוצא ואין בא. כן, משבע בערב עד חמש לפנות בוקר. אין יוצא ואין בא. היה איזה אחד, יצא באמצע הלילה, שתיים בלילה יוצא החוצה מחוץ לבית. מה תופס אותו שוטר, יוצא לראות בו. אומר לו, אני בן דוד של המלך. תעזוב אותי. שמה בן דוד של המלך? נרתה לאחוריו, חזר. למחרת, המלך קורא לכל השוטרים, שואל, נו, היה איזה תקריות, היה איזה משהו? אומר, כן, אחד מהם, השוטר הזה, אומר, כן, היה משהו. היה איזה אחד, יצא החוצה, ורציתי לזה, אבל הוא אמר שהוא בן דוד שלך. בן דוד שלי, אין לי בני דודים. אין לי בני דודים, לא קשור אליי. אומר, תביא לי אותו, מי זה הבן אדם? הלך, הביא אותו. אמר לו, נכון. אמר לו, אני לא בן דוד של המלך, אבל בטחתי בך. זאת אומרת, אני באתי ותליתי את התקווה שלי בך, שאתה מלך, ומי שבן דוד של המלך זה סגולה להצלה, תן לי את ההצלה בזכות זה. כל אדם שבוטח בקדוש ברוך הוא, אומר הקדוש ברוך הוא, אפילו אדם רשע, הבוטח בהשם, חסד יסובבנו. הביטחון זה מה שמתגמל את האדם. כל אדם בעולם יש לו ביטחון. השאלה באיזה רמה של ביטחון? אחד ברמה גבוהה, אחד ברמה נמוכה. ידוע מעשה עם אותו תלמיד ישיבה שהגיע לרבי אליהו אלופיאן, ואמר לו שהוא רוצה בסיום כל יום אחרי הישיבה ללכת ללמוד להיות סופר סתם. מקצוע תורני, להיות סופר סתם. שואל אותו רבי אליהו, בשביל מה אתה צריך? הוא אומר, בעזרת השם, אני אתחתן, יהיה לי ילדים, אני צריך לפרנס משפחה, מה שנקרא שלי הכנסה מהצד. אני עמד בכולל, אבל בסוף היום אני אכתוב ככה איזה חצי שעה כל יום, אכתוב מגילות, אכתוב איזה, זה הכנסה מהצד, עוד איזה 1,000-2,000 שקל כל חודש, הכנסה מהצד, למה לא? אומר לו רבי אליהו, בשביל מה אתה צריך? בשביל פרנסה. מתי אתה צריך את הפרנסה? אחרי החתונה. מי אמר שתתחתן? אומר לו רבי אליהו, אני מכיר הרבה אנשים שעד 120 נשארו רווקים. מי אמר שתתחתן? אז הוא אומר לו לרבי אליהו, למה הרב מקלל? אני לא מקלל, אני רק אומר לך את העובדות. אומר בסדר, שהרב יגיד שאני בעזרת השם אני אתחתן. בעזרת השם תתחתן. למה שהרב יגיד שלא? טוב. אומר לו בעזרת השם תתחתן. אומר לו תתחתן, נו, בעזרת השם תלך לכולל, תלמד, תרוויח 2,000 שקל. אשתך בעזרת השם תלך לעבודה, לא תרוויח, לא תעבוד בהייטק, תרוויח, תהיה גננת, תרוויח 4,000 שקל, 5,000 שקל, נו, 7,000 שקל, זוג צעיר, מה יש לך? אתה לא מסתובב בעולם, לא צריך לקנות רכב, לא שום דבר, מה? 7,000 שקל אתה לא יכול לחיות? אומר, אני יכול לחיות, אבל בעזרת השם. יוולד לי בן, אחרי שנה, צריך גם לפרנס אותו. אומר לו, מי אמר לך שיוולד לך ילדים? אומר, בעזרת השם יוולד ילדים, למה הרב מקלל? יוולד ילדים. אומר לו, בעזרת השם יהיה ילדים. אומר, טוב, נו, נולד לך בן אחד, נו, 7,000 שקל זוג עם ילד אחד, מה אתה כבר צריך? מה אתה קונה? אתה לא עושה טיסות לחול ולא לשום מקום, מה אתה צריך? אומר לו, לא, בעזרת השם יהיה עוד ילדים.
אומר לו, מי אמר לך שבעזרת השם יהיו עוד ילדים? יש כאלה ש... רק ילד אחד, זכו לבן אחד. מי אמר לך ש... בעזרת השם יהיו עוד ילדים. מה הרב ככה אומר? אומר לו, בעזרת השם יהיה לך 10 ילדים. אומר לו, נו, אז מה הבעיה? אז אני רוצה לו, אז אני צריך פרנסה, צריך לפרנס אותם, מי ידאג להם? אומר לו, בעזרת השם אתה תתחתן. ובעזרת השם לא יהיה לך רק בן אחד, יהיה לך כמה ילדים. אבל בעזרת השם שיהיה לך פרנסה, זה לא? זה כבר לא בעזרת השם, פה אתה צריך לעזור לו, כבר הוא לא מתמודד חלילה בכוחות עצמו. איך זה שאתה ככה אומר? היה פעם איזה דרשן אחד שדיבר בדרשה שלו, דיבר, עמד על יד ארון הקודש, דיבר הרבה שצריך להתחזק במידת הביטחון, ולא לפחד משום בן אדם בעולם, משום בעל חי שבעולם. תפתחו בקדוש ברוך הוא והכל יהיה בסדר. הוא ככה נועם איזה חצי שעה, פתאום נכנס איזה רוטוויילר, נכנס ככה לבית הכנסת, ומגיח לכיוון המקום של הדרשן. הוא היה חלון מאחוריו, נתן קפיצה בערך אחורנית. אז כל המשתתפים בדרשה רצו אחריו מול כבוד הרב, דיברת פה על ביטחון, לא לפחד משום דבר, מה אתה... הוא אומר, זה ליתר ביטחון. יש ביטחון, זה ליתר ביטחון. טוב, על כל פנים, אדם שבוטח בקדוש... יש כל מיני רמות שאדם בוטח בקדוש ברוך הוא. אבל אדם שבוטח בקדוש ברוך הוא, כמו שאמרנו, אפילו אם הוא אדם רשע, חסד יסובבנו. הקדוש ברוך הוא מתנהג איתו מידת רחמים ונותן לו את מה שהוא זקוק. הגמרא אומרת שרבי עקיבא, שבשעה שמשה רבנו עלה לשמיים לקבל את התורה, הזכרנו את הגמרא הזו כבר כמה פעמים, רבי משה רבנו שעלה לשמיים לקבל את התורה, ראה שהקדוש ברוך הוא קושר כתרי אותיות. שאל את הקדוש ברוך הוא, מה זה? כל התורה שכתבת לא מספיקה, מה צריך לקשור כשרי אותיות? כשרי אותיות זה התגים שיש על ה... שאל את הקדוש ברוך הוא, מה זה? אמר, עתיד לבוא מישהו שהוא ידרוש מזה תילי תילים של הלכות. אמר לו, מי זה רבי עקיבא? אמר לו, אני יכול לראות אותו? אמר לו, כן. הסתכל אחורנית, ראה אותו איך שהוא יושב ומלמד תילי תילים של הלכות. משה רבנו עומד בצד, מנסה להקשיב, לא מבין. חלשה דעתו של משה רבנו. עד שאחד התלמידים שאל שאלה, שאל אותו, מה המקור שלך? אמר לו, כך קיבלתי הלכה למשה מסיני. אז חזרה למשה רבנו שמח, שהנה, גם הוא, רבי עקיבא, הכל מגיע ממני, אני המקור בעצם. אומרת הגמרא רבי עקיבא, למדנו את זה פה בגמרא במנחות, אומר רבי עקיבא לקדוש ברוך הוא, אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא. תן לו את התורה, אתה נותן לי? אמר לו, שתוק, כך עלה במחשבה. שאל אותו, משה רבנו שאל את הקדוש ברוך הוא, הרי מסחרו, נעשות מה השכר שלו. אמר, ראה, הקדוש ברוך הוא הראה לו מה הסתכל לאחוריך, הראה לו איך שמסרקים את בשרו במסרקות שברזל ושוקלים את הבשר שלו במקולין של איטליז. זאת אומרת, מוכרים את הבשר שלו באיטליז. אמר משה רבנו הקדוש ברוך הוא, זו תורה וזו שכרה. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, שתוק, כך עלה במחשבה. נשים לב, זה דו-שיח, לא של בני אדם. להבדיל, אדם מדבר עם חברו, שואל אותו, תגיד לי רגע, מה היה שם? הוא אומר, שתוק, מה זה? כשחזור אותי, אל תתערב לי בעניינים שלי. זה שפה שאנשים מדברים, אבל זה משה רבנו, אבי הנביאים, מדבר עם בורא עולם. זה השפה שנשמע חלילה, מי שרואה את זה במבט שטחי, זה לא נשמע טוב. הקדוש ברוך הוא אומר לו, שתוק, מה זה עסק שלך? אל תתערב לי בעניינים שלי. זה השפה. העניין הוא כזה. העניין הוא כמו שדיברנו בשבועות האחרונים, שיעקב אבינו ורבי עקיבא חדו. זה אותו אחד. רבי עקיבא הוא מגיע מכוחו של יעקב אבינו. מה שיעקב אבינו כתוב ידו אוחזת בעקב עשיו, בא ואחז את רבי עקיבא מעשיו, כדי שיצא מעשיו בסופו של דבר רבי עקיבא. יעקב אבינו כתוב אומר לקדוש ברוך הוא, אם יהיה אלוקים ממדי ושמרני בדרך הזה אשר נוכל לך. יעקב אבינו מבקש מהקדוש ברוך הוא, אני רוצה, תתנהג איתי רק במידת דין. אם יהיה אלוקים, אלוקים זה דין. כך אני רוצה את ההנהגה. מגיע לי, תיתן לי, לא מגיע לי, אל תיתן לי. מבקש יעקב אבינו. מה זה? מה זה התניה? הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, אם יהיה אלוקים ודיוש מעין בדרך הזה אשר לכם, ואתן לכם רון, הוא מבטיח לקדוש ברוך הוא הבטחות. רק שנייה, אז יעקב אבינו בעצם על מה הוא מדבר, נתן לי לחם לאכול, הוא בגד ללבוש, אני לא מבקש יותר מזה. מבקש את המינימום של מינימום. מגיע לי, תיתן לי, לא מגיע, אל תיתן לי. כל אדם בעולם הזה לא מסוגל לחיות במידת דין. כי אם אדם חלילה עושה איזה מעשה לא טוב, אוי ואבוי. לכן הקדוש ברוך הוא רצה לברות העולם במידת דין, ראה שהעולם לא יחזיק מעמד, בא ושיתף את מידת הרחמים בעולם, כדי שאנשים יוכלו לחיות. אבל יעקב אבינו אומר, לא, אני רוצה לחיות לפי מה שאתה רצית לברות העולם. לכן יצחק אבינו שמברך אותו, אומר לו, וייתן לך האלוקים מטל השמיים משמני הארץ. תקבל ממידת הדין, מה שמגיע, מגיע, מה שלא מגיע, לא תקבל.
אז יעקבין אומר, אני רוצה לחיות לפי המחשבה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. רצה לברוא את העולם. מהי המחשבה? לפי דין. לפי דין אני רוצה לחיות. אם כך, אם אתה רוצה לפי דין, רבי עקיבא, שהוא ממשיך אותו, הוא גם כן חי לפי מה? לפי דין. לכן זה מה שאומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, שתוק! כך עלה במחשבה, מה פירוש כך עלה במחשבה? הוא מאזן הזה של האנשים שמסוגלים לחיות לפי מה שעלה במחשבה. מה הרי עלה במחשבה? לברוא את העולם בדין? זה שתוק, כך עלה במחשבה, כי שתיקה תמיד מסמנת מידת דין. מאיפה יודעים את זה? וידום אהרון, קיבל על עצמו את הדין באהבה. אומרת הגמרא, אגרא דבית תמיא, שתיקותא. אדם מגיע לבית האבל, שותק. האבל שותק, זה מראה שהוא מקבל על עצמו את הדין. מקבל עצמו את הדין מאהבה. זה פירוש שתוק החלה במחשבה. יעקב אבינו ורבי עקיבא שניהם מגיעים מאותו עניין, מאותו מקור, לכן ההנהגה שלהם היא כזו. ממילא בזה אנחנו נבין. למה יעקב אבינו לא יכול להגיד וידוי, לא יכול להתוודות, כי קבלת התשובה אצל הקדוש ברוך הוא, למי זה? מי שהקדוש ברוך הוא מתנהג איתו במידת הרחמים. חסד. הרי כתוב ששאלו לחוכמה, שאלו לתורה, נפש החוטאת, מה יהיה איתה? היא תמות. לפי הדין, אדם עבר עבירה צריך למות. הקדוש ברוך הוא אמר, יעשה תשובה ויתכפר. זה מידת רחמים של הקדוש ברוך הוא. אותו דבר ביטחון. יעקב אבינו אומר, אני אבטח בקדוש ברוך הוא. ביטחון לא יכול לעזור ליעקב אבינו. לתגמל אותו, למה לא? כי הבוטח בהשם, חסד יסובנו. מאיפה מגיע המושג הזה של ביטחון, שהקדוש ברוך הוא מתנהג עם האדם לפי רמת הביטחון שהוא בוטח בו? רק מכוח החסד. אז לכן יעקב הבינו שאצלו אין חסד, אצלו הכל זה דין, עיקוב הדין את הר. מה שמגיע, מגיע, מה שלא מגיע, לא מגיע. דוד המלך אומר בתהילים, אלוקיי, בך בטחתי על לבושה, תרחם עליי. כל זה רחמים. יעקב הבינו, אין אצלו את ההנהגה הזו. כיוון שאין אצלו את ההנהגה הזו, הוא לא שייך, הבוטח בהשם חסד, יסוד אצלו זה דין. דין אין בקשת רחמים. לכן כתוב, בחומש דברים כתוב, כתוב שהקדוש ברוך הוא עושה משפט, יתום ואלמנה, ואוהב גר, לתת לו לחם ושמלה. זה מה שהקדוש ברוך הוא אוהב את הגרים, לתת להם לחם ושמלה. מה אנחנו אומרים? לתת להם איזה וילה, לתת להם איזה רכב חדיש. זה מה שהקדוש ברוך הוא אוהב את הגרים, לתת להם לחם ושמלה. אומר רשי, רשי שבחומש דברים אומר, דבר חשוב הוא זה, לחם ושמלה. למה? כי על זה ביקש יעקב. אם יהיה אלוקים ומדי, ושמרני בדרך הזה אשר אנוכל, ומתן לי לכם לאכול. הוא בן ידין פרשק, על זה הוא ביקש. או, רק על זה הוא ביקש. מינימום. את המינימום הוא אומר, אם מגיע תיתן לי, אם לא מגיע אל תיתן לי. זה מידת הרחמים. לא, אם מגיע תיתן, אם לא מגיע אל תיתן. זה מה שהוא מבקש. שמרני. בדיוק, שמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך, לפי מה, אם מגיע לי, שתשמור עליי, אז תשמור עליי. אם לא מגיע, אז אל תשמור. וכשמה שאני מבקש, אני מבקש את המינימום, הוא לא מבקש מעבר לזה. אז מה הקדוש ברוך הוא כתוב בתורה? הקדוש ברוך הוא אומר לגרים, מה אומר להם הקדוש ברוך הוא? מה תקבלו? מה שביקש יעקב אבינו. מי זה הגרים? רבי עקיבא. בן גרים. רבי עקיבא הוא בן גרים. אז רבי עקיבא, אז זה ביקש יעקב אבינו. אוהב גר, לתת לו לחם ושמלה. מה זה אוהב גר? את המינימום שבמינימום, כי זה רבי עקיבא. יעקב אבינו חזל אומרים שהפחד שלו היה ממה שהוא התחתן עם שתי אחיות. הוא התחתן עם לאה ורחל. הוא אומר, אני יבוא עכשיו לאסב, אסב ישאל אותי שאלה. מה הוא ישאל אותי? למה התחתנת עם אשתי? מה זאת אומרת? הרי כולם היו אומרים, הגדולה לגדול והקטנה לקטן. אם הגדולה לגדול, פירוש הדבר, שלאה אמורה להתחתן איתי. איך אתה התחתנת איתה? אומר יעקב, אבינו, אני מפחד מהשאלה הזו. מפחד מהשאלה הזו. פן יבוא ויקני, הם על בנים. מה פירוש הם על בנים? איזה אמא הייתה לבנים מכל האמאות? רק לאה, למה? בילה וזלפה הם לא אמאות. רחל? הם לא מארבע אמאות, ארבע אמאות של שרה, רבקה, רחל ולאה. אז בילה וזלפה הם לא נקראת אמאות, לא נקראים אמאות. מי עוד נשארנו? לאה ורחל. רחל נקראת אמא? אם על בנים, היא נקראת אם על בנים רחל. למה? היה לה בנים? היה לה בדרך. כמה בנים היו לה? לא. במפגש עם יעקב כמה בנים היו לה? אחד. אז מי נקרא, מי נקראת אם על בנים? לאה. רק לאה. אז אומר יעקב, אינו, ממה אני מפחד? פן יבוא ויקני. מה זה יקני? לא עם הקלות. יבוא ויתבע אותי, ישאל אותי על אותה אם על בנים, שמי זאת? זו לאה, שהיא אשתי בעצם. איך לקחת לי אותה? היא לא התחתנה. הרי אמרו כולם, הגדולה לגדול, והיא הייתה אמורה להתחתן איתי. אתה אמור להתחתן רק עם רחל. הגדולה לגדול והקטנה לקטנה, איך התחתנת איתה? כתוב הפסוק, ויהי בבוקר,
פרשה קודמת, והיא בבוקר והנה היא לאה. למחרת החתונה, יעקב הנה רואה את לאה. מה אומר לה? מה אומר לה? רמאית בת רמאי. על הבוקר של החתונה, במקום לבדוק את הצ'קים, לבדוק זה, שום דבר, לא כוס קפה, לא חתיכת עוגה, שום דבר. הדבר הראשון, רמאית בת רמאי. אני קורא רחל רחל, ואת עונה במקומה. אומרת לו יעקב, אומרת לאה, לאה אומרת ליעקב, אתה אומר שאני רמאית בת רמאי? ממך למדתי. ממך למדתי. אתה אמרת, אנוכי אשא בכורך. וכי יש לך דבר שאין לו תלמידים? כך אומרת לאה ליעקב. יש לך דבר, אני תלמידה שלך. אני ממך למדתי לרמות. אנחנו שומעים דו שיח כזה על הבוקר אחרי החתונה, ישר מפנים אותם לרבנות. דו שיח על הבוקר כזה, דבר חמור מאוד. אבל מה היה המסע ומתן איתה? שכתוב על לאה, והנה לאה רכות. מה זה והנה לאה רכות? כתוב שנשרו ריסי עיניה, מרוב הדמעות שהיא בכתה. בכתה שלא תיפול בגורלו של עשיו. מה פתאום שהיא תיפול בגורלו של עשיו? כי אמרו, הגדולה לגדול, הקטנה לקטן. מי זה אמרו? בתקשורת? ברדיו? מי דיבר על זה? מי אמר? בבאר אמרו את זה? ואז הם כבר לא, לבן אמר. היה דיבורים. מי? בבאר, רק שם הדיבור. לא, היה כמה, זה כבר שם. כן, כן. אז אמרו לה, זה רשע, זה צדיק, אז התחיל לבכות. אבל מי אמר שהגדולה לגדול? מי קבע את זה? הם סתם, אנשים מדברים, מה, היא חייבת להם משהו? נייס קוראים לזה, מה, פוליטיקה, מה המשמעות של זה? אמרו גדולה לגדול, קטנה לקטן, אז היא נכנסת ללחץ? אז שיגידו, מי שיגיד, שיגיד, מה שאבא שלה יגיד, מה שאמא שלה תגיד, היא תעשה, מה קשור בו אחד לשני? התשובה היא הסכם חתום בין רבקה ללבן. אח ואחות, חתמו הסכם, הגדולה לגדול, הקטנה לקטן. זה לא דיבורים. זה לא אנשים מדברים, זה הסכם חתום בין הגדולה, בין לבן לרבקה, שהגדולה לגדול, הקטנה לקטן. סיכמה עם אחותה, סיכמה עם לבן, עם אח שלה. ברגע שלאה ראתה את זה, התחילה לבכות. שמע מי הוא עשיו, אמרה אני פוחדת מתחילה לבכות, שאני לא ייפול בגורל. מה קרה? יעקב אבינו אומר לה עכשיו, בבוקר, את רמאית בת רמאי. למה את רמאית בת רמאי? כיוון שאמרו הגדולה לגדול והקטנה לקטן, את הגדולה ואני הקטן. את מתאימה לאח שלי, לא לי. אל תגידי לי, לא ידעתי. אם אני רואה שנשרו ריסי עינייך, פירוש הדבר שידעת מזה, ובגלל זה התפלאת לו ליפול בגורלו. ואבא שלך גם רמאי, כי הוא חתם על זה. הוא חתם על ההסכם, אז את רמאית בת רמאי. מה היא אומרת לו? ממך למדתי. מה זאת אומרת ממך למדתי? הרי אתה, ברגע שאתה קנית את הבכורה מעשיו, קנית בעצם את כל הזכויות שיש לבכורה. הרי יעקב אבינו שהתברך על ידי יצחק, יעקב אבינו שהתברך על ידי יצחק, יצחק הרי רצה לברך את הבכור. אז איך יעקב אבינו רימה את אבא שלו? כי ברגע שהוא קנה את הבכורה, עשיו הרי שסיפר לאבא שלו, והיה כבן איזה פעמיים, את בכורתי לקח ואתה לקח את ברכתי. מה הוא רצה בעצם, מה שנקרא, להציס את אבא שלו? לקח לי את שתיהם. מה מיד כתוב שיצחק אומר לו? גם ברוך יהיה. איך גם ברוך יהיה? עשיו מספר עליו דברים לא טובים. עשיו גם מספר עליו שהוא גם את זה גונב. מה התשובה? אומר יצחק, תודה רבה לבורא עולם שלא נכשלתי. למה? כי את הברכה באמת למי נתתי? נתתי באמת לבכור. אם אתה אומר שבאת, הוא קנה לך את הבכורה, אז מצוין. אז הכל רואה בכור, מגיע לו הכל. ממילא אומרת לאה ליעקב, אם ככה הגדולה לגדול, מי זה? מי זה הגדולה לגדול? לאה ליעקב. כי אם יעקב הוא נהיה הגדול, אז לאה ליעקב, זה הגדולה לגדול. ולכן אחר כך כתוב שכשרחל באה ומבקשת את הדודאים, כן, באה ומבקשת את הדודאים, היא אומרת לה, תתני לי את הדודאים, מה היא אמרה לה לאה? המעט קחתך את אישי? את לוקחת לי את הבעל? מה פירוש לוקחת את הבעל? תגידי תודה שאני מסרתי לך סימנים וכל הדברים הללו? לא! כי אם היא אומרת שברגע שיעקב אבינו קנה את הבכורה והוא נהיה הגדול, אז פירוש דבר זה לקחת את אישי, את באמת לוקחת את בעלי, זה לא סתם דיבורים. הכל משתנה. ולכן לרחל אמנו, ברגע שהיא רואה שאין הילדים, היא מבינה שבאמת למי היא מתאימה? לעשיו. כי אם היא רואה שליעקב אבינו יש ילדים מלאה, סימן שהיא מתאימה, היא מתאימה ליעקב. לאה מתאימה ליעקב ורחל לא. כי אחרת אם היה לו ילדים ממנה, זה אומר שהיא גם ממשיכה אותו. ולכן היא פחדה מאוד ליפול בגורלו של עשיו. לכן היא בכתה, אמרה לו, אם מה היא מתה אנוכי, היא רוצה לי חלילה ליפול בגורלו של עשיו? פחדה מזה.
ולכן כשעשיו שואל את יעקב, פוגש אותו במפגש, מה שאל אותו? מי אלה לך? מה הוא עונה לו? ויאמר הילדים אשר חנן אלוקים את עבדך. כתוב, וירא את הנשים ואת הילדים, ויאמר מי אלה לך? מי אלה? אלה, מה זה? איזה אותיות זה? לאה. מי אלה לך? מה לאה עושה אצלך, תגיד לי, ריבונו של עולם? מה הוא עונה לו? הילדים אשר חנן אלוקים את עבדך. תענה על מה ששואלים אותך. שואלים אותך, מה לאה עושה אצלך? מה תעונן על הילדים? תגיד, מה היא עושה? מה הוא עונה תשובה? אם הקדוש ברוך הוא חנן אותי בילדים ממנה, סימן שלמי היא שייכת? היא שייכת לי. ולכן, היא מתחתן איתה. יעקב אבינו, זה מה שפחד בהתחלה. פחד בהתחלה מיסב. מה הוא פחד? אמר, פן יבוא ויקן יהיה מלבנים שיבוא ויתפוס אותי על העניין הזה של... העניין הזה של, לאה, לאה אני התחתנתי איתה. כתוב, אברהם אבינו בחסד, איש החסד. שרה אמנו מה הייתה? איזה מידת? דין. הזיווג תמיד, אי אפשר דין עם דין. מהפכה בבית. אברהם שהוא חסד, התחתן עם שרה. שרה מה היא דין? מאיפה יודעים שהיא דין? מה היא אמרה לאברהם? גרש בן העמה! כי לא ירש עם בני עם יצחק. תקיף! יצחק אבינו מה היה? יצחק מה היה? דין! גבורה! רבקה מה הייתה? חסד! ותאמר גם לגמליך השקה! חסד! יעקב אבינו, מה היה? דין! לסב מה היה? חסד! עשיו היה דין! מאיפה יודעים שעשיו היה דין? אדמוני! מה זה אדמוני? שופך דמים! דין! כולו מלא שיער, שיער כולו דין. יעקב אינו היה חסד. אבל מה? ברגע ש... ולאה מה היא הייתה? חסד. למה? כי מי אמורה להתחתן? עם עשיו. רחל מה היא? דין. למה? כי מי אמורה להתחתן? עם יעקב. למה רחל היא דין? כי היא שתקה. אמרנו שמי ששותק... הוא דין. אז היא שתקה. אומר עכשיו, ברגע שיעקב אינו קונה את הבכורה... מה לקח יעקב אבינו לעצמו חוץ ממה שיש לו את החסד? לקח את הדין של עשיו. אם הוא לקח את הדין של עשיו, הוא צריך עכשיו שתי נשים. אחת שהיא דין לאחת שהיא חסד. לכן הוא התחתן גם עם רחל וגם עם לאה כדי להשלים את זה. ולכן כנגד זה יש לנו שלושה רגלים. מהם השלושה רגלים שיש לנו? חג הפסח, שבועות וסוכות. חג הפסח כנגד אברהם אבינו, שנאמר לו שבעה סיוגות, עוגות מצות. חג השבועות כנגד יצחק, למה? כי הקדוש ברוך הוא לקח את השופר של העיל של יצחק ותקע בזה בשופר במעמד הר סיני. יעקב אבינו כנגד סוכות שנאמר למקנה הוא עשה סוכות. אז אברהם אבינו הוא חסד חג הפסח. בפסח מה אנחנו אומרים? כל דכפין יתה ויחול. כל דצריך יצא ויפסח חסד. הכנסת אורחים. בחג השבועות מה זה? דין, יצחק. איפה בא לידי ביטוי? כפה לאמר כגיגית. אם מקבלים את התורה מוטב, אם לא, שם תהיה קבורתם. חג הסוכות זה שילוב גם של חסד וגם של דין. למה? סוכה, המספר שלה זה 91, זה שם הוויה ביחד עם אדנות, ביחד יוצא 91, וגם כן כתוב, למשל כשיורד גשם בחג הסוכות, משל עבד שבא למזוג כוס לרבו, ושפך לו רבו כיתון על פניו, הכוס זה מספרו 86, מה יש בכוס יין? יין זה דין, בא למזוג כוס לרבו, לשפוך לו מים לתוך הכוס, מים זה חסד. מה אם זה חסד? זה כנגד יעקב אבינו. זה המשמעות של יעקב אבינו עם מידת הביטחון שהייתה לו, מידת ההנהגה של הדין מה שהוא רצה ויקש מהקדוש ברוך הוא. כל הדברים הללו, הקדוש ברוך הוא התנהג איתו בדין ולא בחסד וברחמים. שיהיה שבת שלום וברך לכולם. ברוך ה' לעולם. אמן. רק ברוך.